עם סיום הביקור שלנו במחנה השמדה מיידנק, אני רוצה להתחיל את הטקס בקטע משפחתי אישי שלי. סבא רבא שלי אליהו גולדברג הר זהב, זיכרונו לברכה, וכל משפחתו שנספו פה במחנה השמדה מיידנק. סבא רבא שלי אליהו הר זהב, זיכרונו לברכה, נולד ב-15 לאוגוסט 1917 בעיירה ביאלה פודלסק שבחבל לובלין, מזרח פולין. הוא גדל במשפחה שומרת מצוות, בת 7 ילדים, והוא היה השני מביניהם. בילדותו למד בחיידר בעיירה, ובהמשך המשיך את לימודיו בבית ספר פולני. ב-1 בספטמבר 1939, עם פלישת גרמניה הנאצית לפולין, נאלץ סבא אליהו לברוח ולעזוב את עיירת הולדתו רגע לפני שהגבול בין פולין לרוסיה נסגר. הוא עזב ללא רכוש, מלבד תמונה משפחתית קטנה שליוותה אותו לאורך כל חייו. לאחר שהגיע לרוסיה, התגייס לצבא הפולני של הגנרל ולדיסלב אנדרס, אשר הוקם בחסות הסובייטים כדי להילחם בנאצים. אולם, בשל האנטישמיות הקשה ששררה בקרב החיילים הפולנים, יהודים רבים, ובהם סבא אליהו, הוגלו לסיביר ולאי קמצ'טקה. סבא אליהו לא ויתר על שאיפתו להילחם בנאצים. במבצע מסוכן, הוא ערק מצבא אנדרס, והתחיל מסע ארוך ומפרך לעבר ארץ ישראל, דרך פרס ועיראק. עם הגיעו לארץ, מתוך חשש שיחשף כעריק ויוסגר לבריטים ומשם לרוסים. הוא עברת את שם משפחתו מגולדברג להר זהב. בארץ ישראל התוודע לקרובי משפחתו שעלו לפני המלחמה, והם קיבלו אותו בחום רב והמצאו אותו לחיקם, שכן היה חייל בודד ללא משפחה בארץ. שנת 1942 התגייס לבריגדה היהודית במסגרת הצבא הבריטי, יחידה מיוחדת שהוקמה כדי להילחם בגרמנים. הוא עבר אימונים במחנה צריפין ובבסיסים נוספים בארץ ישראל, ולאחר מכן נשלח למצרים, משם יצא עם הבריגדה היהודית לקרבות באיטליה, כחלק מהכוחות שנלחמו עם הנאצים. סבא אליהו השתתף בקרבות קשים באיטליה, ובמהלכם נפצע באזור העיירה אלפוניסיה. בעקבות פציעתו הוא הוכר על ידי הבריטים כנכה מלחמה. הפציעה זו גרמה לחייו להתקצר והוא נפטר בגיל צעיר. לאחר מכן עבד בסוכנות היהודית לארץ ישראל, ובמשך שנים רבות הוא נודע כעובד מסור ונאמן עד לפרישתו לגמלאות. לאחר שנים רבות של חוסר ודאות לגבי משפחתו הקרובה, הוא גילה בעת עבודתו בסוכנות היהודית שכל משפחתו, 6 אחיו ו2 הוריו, נרצחו בדם קר במחנה השמדה מיידנק. סבא אליהו נפטר ביום ב' בכסלו תשמ"ו, 4 לדצמבר 1986, ונטמן בבית הקברות העתיק בהר הזיתים בירושלים. על מצבתו של סבא אליהו נחרטו גם שמותיהם של בני משפחתו, שהרי לא זכו לקבר, ואף לא שהרי לא זכו לקבר. שאלו כולם על מוקד ההשמדה במחנה השמדה מיידנק. אני רוצה להזמין את ניסן שכטר ועומר אברהמי לשיר את השיר שהלב בוכה. רק אלוהים שומע, הכאב עולה מתוך הנשמה, אדם נופל לפני שהוא שוקע, בתפילה קטנה חותך את הדממה. שמע ישראל אלוהי אתה כל יכול, נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק הנשמה זועקת. שמע ישראל אלוהי, עכשיו אני לבד, חזק אותי אלוהי, עשה שלא אבחר. הכאב גדול ואין לאן לברוח, עשה שיגמר כי לא נותר בי כוח. אני רוצה לספר לכם את סיפורו של רבי ישראל, אדם ששרד את התופת, חזר אליה שנים לאחר מכן והתמודד עם העבירה הנורא של האנושות.
רבי ישראל היה חלק ממשלחת השנייה שיצאה מארץ ישראל לפולין יחד עם סבי ואבי. אבא שלי מספר, אני זוכר אותו היטב, אדם שקט, עטוף במגבעת ותיק שלא הרשה לאיש לגעת בו. במהלך המסע הוא כמעט לא דיבר. היה נדמה כי המראות חולפים על פניו מבלי להשפיע, אך הכל השתנה כשהגענו למיידנק. היה זה המדריך הפולני שהחל לספר על המחנה, להסביר, לתאר, ואז לפתע נקטעה ההרצאה. רבי ישראל שגובוה נמוך לפחות בחצי מטר מהמדריך, הביט בו ואמר בתקיפות, תשתוק, אני מדבר. המדריך עמד עמום, בשקט שהשתרר, רבי ישראל צעד קדימה והוביל את הקבוצה. הוא נכנס לאמבטיות שבהם נדרשו האסירים להתנקות, נעצר והצביע, פה עמדתי. הוא המשיך הלאה אל המקלחות ואמר, כאן קילחו אותנו. לבסוף הוא הגיע לתאי הגזים, הוא נכנס פנימה, עצר לרגע ואמר בקול רועד, כאן מילאו את התא עד שלא היה מקום. היינו לחוצים כמו סרדינים, הדלתות נסגרו והגז נשפך. הוא שתק לרגע, ואז הוסיף. ואז פתחו את הדלתות האחוריות, היכן שאני עמדתי. לקחו אותי ועוד איזה מישהו, והשאר הם צעקו, בכו, התפללו. אבל אנחנו נשארנו בחיים. המשלחת כולה עמדה דוממת כשהוא סיפר מה קרה אחר כך. רבי ישראל לא נשלח למוות, במזל, אלא לעבודות כפייה מזעזעות. הוא הוביל אותנו אל המבנה הסמוך שם הראה לנו את המקום שבו נדרש להוציא את שיני הזהב והכסף מן הגופות. הוא לקח בידו כלי אותו וו ששימש אותו במחנה והדגים בדיוק מה היה עליו לעשות. רבי ישראל שרד כך עד לסוף המלחמה. אני רוצה להזמין לקדיש. לא, לקדיש. שירת התקווה. כל עוד בלבב בנימה נפש יהודי הומיה ולפתי מזרח קדימה עין לציון צופיה עוד לא עבדה תקוותנו התקווה בשנות 2000 להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון ירושלים להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון ירושלים. תם הטקס.